שלום, זה סוף סוף פיצה בנתיבות? כן, אני מתקשר מארצות הברית, רוצה להזמין פיצה למישהו באזור שלכם. יכול להיות? כן, יכול להיות? כן, יפה. יכול להיות חצי לחיילים וחצי לאנשים באזור, כן? בסדר. יש לי $60. יש לי $60, מה אני יכול לעשות בזה? אפשר להגיד להם משהו? טוב, יפה. אז אנחנו רוצים להגיד שאנחנו איתכם ואנחנו מרגישים שהמצב בארץ וכולנו חושבים עליכם כל הזמן ורוצים שהם מרגיש ולדעת שאנחנו כל ישראל ערבים זה לזה ושאנחנו פה בארצות הברית אנחנו ביחד איתכם כל הזמן ומרגישים שהמצב ואנחנו לשלוח אהבה. תודה. אוקיי, יפה. תודה רבה לכם. אוקיי, ביי.